בהלכה. מה קורה כאשר יש פלים, אבל יש בדיוק מניין מצומצם. מניין מצומצם, 10 אנשים. 10 אנשים. אז כאשר רוצים להתחיל חזרת השעץ, לכתחילה צריכים להמתין לכולם, כדי שיהיו 9 אנשים שיענו לשליח הציבור. יפה. מה קורה כאשר שלושה מתוך האנשים האלו, הם איחרו לתפילה, והם לא הספיקו להתפלל בלחש עם הציבור, ורוצים עכשיו להתפלל עם השליח ציבור. רוצים להתפלל עם השליח ציבור, כן, יחד איתו, בשקט. אין תשעה בהזנה. יש בהזנה 6, עוד 3 שמתפללים בלחש עם השליח ציבור, אבל לא ינו אמן. האם אפשר לעשות חזרת השעץ באופן הזה, או שאי אפשר? כי הם מתפללים, הם בתפילה, הם מתפללים לחש עכשיו. מה פתאום, בתוך, תודה רבה, בתוך תפילת הלחש שלהם, מה פתאום? אינם רשאים לענות, מה פתאום? הציבור, האדם שמתפלל בלחש, לא רשאי לענות באמצע תפילת עמידה שלו, לענות אמן על ברכות השעץ. לא רשאי. כן. נו, ומה עושה הציבור? עונה אמן. עונה אמן, אבל לא מתפלל בעצמו. הציבור, השני הציבור מציע אותו. אם, רגע, הנה חינמי, אם... מה, רגע, אצלכם, כשיש במוסף, בראש השנה, נכון? מתי? כל שבת. אז מה הציבור עושה? מתפלל בלחש איתו, וגם עונה אמן? ועונים אמן בתוך הלחש שלהם, עונים אמן? לא עונים אמן. אני לא יודע, לעניות דעתי, לעניות דעתי, לא צריך לענות אמן. לא, כן, לא. אם אתה יוצא עם השליח ציבור, אתה לא מתפלל בעצמך בלחש, אתה שומע למה שהוא מתפלל והוא מוציא לך ידי חובה, אתה עונה אמן, בבקשה. אבל אם אתה מתפלל בלחש את התפילת עמידה שלך, אתה לא עונה אמן. הרי לכן, אני אגיד משהו, לכן, הרי כידוע, לגבי תפילת מנחה קצרה, מה שנקרא מנחה קצרה, יש שני מנהגים. יש כאלו שמתחילים עם השליח ציבור ביחד מההתחלה, ספרדים, והאשכנזים לא, ממתינים שיגיע לקדושה, אחרי שלמו קדושה, אז מתחילים מההתחלה. מה סיבת מנהג האשכנזים? הטעם של האשכנזים כדי שיוכלו לענות אמן. כי אם יתחילו להתפלל בלחש עם השליח ציבור, לא ינו אמן. כי לא יכולים לענות אמן כשהם בלחש. אז לכן ממתינים עד אחרי ברכת האל הקדוש, עונים אמן, ואז מתחילים להתפלל בלחש תפילה שלהם. זה המנהג האשכנזים. וגם הספרדים שמפלים עם השליח ציבור בלחש, לא אני מאמן. רק קדושה אומרים עם השליח ציבור, לא אני מאמן אחר הברכות שלו. הרב, כן. להגיד, לומר אמן, זה בעצם להסכים לברכה, לאשר את הברכה שאמר שליח הציבור. כשאני אומר את אותה ברכה, זה בעצם אני עושה את אותו דבר, כשאני אומר את זה במקביל אליו. זה נכון, זה, אבל... כאילו תחליף יותר טוב אולי מה של האמן עצמו. לא, זה לא, תראה, למשל, תהיה לך דוגמה. ביום כיפור, בליל יום כיפור, כתוב במחזורים שלנו, שברכת שהחיינו, שאומר כל אחד מהציבור, יסיים את הברכה לפני השליח ציבור, השליח ציבור אומר את הברכה יותר לאט, הציבור אומר יותר מהר, אומר את הברכה בעצמו, ואחר כך עונה אמן אחרי השליח ציבור. אז מרוויח את שני הדברים. מרוויח גם שאמר את הברכה שלו, וגם ענה אמן, אבל זה בתנאי שמה? שסיים קודם. אגב, יש... לא, אבל זה כשלא בלחץ, זה בליל יום, בליל כל נדרי, בליל יום כיפור. עכשיו אתה לא בתפילת עמידה, אין בעיה. אני באתי לתפילת עמידה. בתפילת עמידה אתה לא יכול להיות עמיד בכלל.
פרט לברכת כהנים, משהו אחר, ברכת כהנים. אבל, אבל פרט לזה, אתה לא יכול להיות אמן אחרי הברכות של השיח ציבור, בתפילת עמידה. אבל אני דיברתי על יום כיפור. אגב, יש חריג גם למנהג האשכנזים, שאף על פי שכדי שתוכל לעלות אמן, אתה צריך לסיים את הברכה לפני השליח ציבור, בברכת ההלל, גם אם סיימת עם השליח ציבור, אתה יכול לעלות אמן. מדוע? כי יש אומרים אמן בכל מקרה על ברכת עצמו. ספרדים, עונים אמן על ברכת עצמו או בברכת ההלל. ואין לכולם בתשבחות אמן. אז אשכנזים לא עונים אמן בברכת עצמם, אבל כן מקילים בעניין זה, שאפילו שסיימו עם השליח ציבור ולא לפניו, גם עונים אמן. אבל כל זה, כשמדובר, לא כאשר הם עומדים בתפילת עמידה. גם ברכת המזון, נכון, פה גם אנחנו אומרים אמן. פה גם אנחנו אומרים אמן, נכון. וגם משתבח. כשמסיים עניין שלם. על כל פנים, לגבי, אז אני חוזר לשאלה שאלתי, אז מה קורה כאשר אין לך 9 שענו אמן, כי 3 מתוכם הם מתפללים עכשיו תפילת לחש שלהם עם השליח ציבור. האם הדבר הזה אפשרי או לא אפשרי? אומר בהליכות שלמה, המתפלל 18 עם השץ, הרי זו תפילה בציבור. נחשב תפילה בציבור. ויאמר עמו מילה במילה עד סיום שים שלום. אבל לא מספיק שיגיד את ההתחלה איתו. יצא להתפלל איתו את כל התפילה, מילה במילה, ואף אם השץ מתפלל בנוסח שונה ממנו, יאמר עמו קדושה בנוסח השץ. כלומר, את הקדושה גם כצריך להגיד עם השליח ציבור, בנוסח שאומר השליח ציבור, לא בנוסח שלך. אתה קדוש או לדור ודור, וכן אם רוצה לומר פתיחת הקדושה, כן? נקדישך, יאמר כאשץ, נקדישך או נקדש, כן? וכן כל נוסח התפילה מוטב שאומר כאשץ. כן, ומכל מקום בקדושה לא יאמר עמו, אלא הפסוקים קדוש, ברוך וימלוך, ולא הפיוטים שביניהם. יתרה מזאת, ואף אם הם תפילות שונות, כגון שהוא מתפלל מוסף, והשץ מתפלל מנחה, אומר עמו הקדושה, וכן אם התחיל להתפלל 18 עם השץ, אך לא ימתין עד שהגיע השץ למחיי המתים, הוא כבר אמר אתה קדוש, עד סמוך לחתימה, וכן מי שיאריך בתפילת הלחש, כן, וכשהגיע סמוך לחתימת האל הקדוש, הגיע עמו הציבור לקדושה, אומר עמם קדושה, כלומר, לא כלומר, אמירת קדושה עם השליח ציבור, היא לא מותנית בזה שיתפלל אותה תפילה של, עם השליח ציבור, ויתפלל איתו כל התפילה. אלא כל מצב שהוא הגיע אתה קדוש, הגיע בזמן שהציבור הוא עם קדושה, יכול לענות קדושה. כן. עכשיו, מה? לעניין אמן, על ברכת כהנים. זה פשוט שלא. הוא לא נאמן. בוודאי שלא נאמן. זה פשיטה. הוא רק מדבר פה לגבי עניית אמן על ברכת כהנים, אז יענה אמן אחר 3 ברכות, ואחר שמשמריך וכן הלאה, לא יענה אמן אחר הברכה של הכהנים, אשר כשאנו בקדושתו של אהרון. על זה לא יענה אמן. כן? על 3 ברכות, וגם שליח ציבור אותו דבר. יכול להיות אמן על 3 ברכות של הכהנים, לא על הברכה שהכהנים מברכים בעצמם, אשר כשאנו בקדושתו של אהרון, על זה הוא לא נאמן. על כל פנים, אז זה אם כן, הדין של מתפלל עם השליח ציבור, כן? ומכל מקום, אין מעלתה כתפילה עם הציבור ממש, ולכן עדיף לדלג בפסוקי דזמרה כדי להתפלל עם הציבור, מאשר לאומרם כסדר ולהתפלל עם השליח ציבור. כי בכל אופן, מבחינת מעלת תפילה בציבור, יותר מעלה שנתפלים בלחש כולם ולא עם השליח ציבור. מאידך אין לדלג בהם אם לא יספיק על ידי זה, אלא להתפלל עם השליח ציבור. כלומר, לגבי הדילוג בפסוקי דזמרה, אז עדיף לדלג כדי להתפלל בלחש. גם אתה יכול להגיד את הכל ולהתפלל עם השליח ציבור חזרה. עדיף לדלג להתפלל בלחש. מצד שני, אם אני מצב כזה שאם אני לא אדלג, אני גם לא אספיק אפילו להתפלל עם השליח ציבור, אלא להתפלל יותר מאוחר, תגיד כסדר.
אל תדלג כדי להתפלל בשליח ציבור. אתה יכול לדלג כדי להתפלל בלחש עם הציבור, וכו'. עכשיו, כן, לגבי הצירוף לעשרה מה ששאלתי קודם, המתפלל 18 עם השליח ציבור, מצטרף לעשרה, ואף אם אין מלבדו תשעה עונים, חוזר השליח ציבור התפילה, כן? זאת אומרת, היות שהוא אומר מילה במילה, כן? אומר על זה פה, ופה כן יש התייחסות לאמן, היות שהוא אומר מילה עם מילה, מילה במילה עם השליח ציבור, לא גרע משומע כעונה. לא בגלל שהוא עונה אמן, אלא בגלל שעצם התפילה שלו עם השליח ציבור, היא לא גרועה מאשר עניית אמן. וזה עכשיו כאילו כתשעה עונים. אבל כל זה שרוב הציבור סיימו. כן? אבל אם רוב הציבור לא סיימו, אז לא, כן? אז לא, לא יעשה את זה. כן? לא. ורוב הציבור מעריכים כאילו? תראה, לכתחילה צריכים עשרה. בשעת הדחק אפשר להסתפק בתשעה. כלומר, אם אחד עדיין מתפלל. בשעת הדחק יותר גדולה, אפשר גם להסתפק בשישה. כן. דיברנו על זה, כן, עוד פעם, בחלק מענייני הקורונה, אז גם על זה דיברנו. שיש, שרוצים להתפלל מהר, לא להתעכב יותר מדי הזמן, ואז רוצים לזרז את התפילה, בין השאר, לא להמתין לכולם. אז אפשר. זה שעת הדחק. אני אומר, תראה, אם זה מניין של אנשים שמעריכים, ויש רוב ציבור שמעריך, תחכה להם. כי אם, אז אם מיעוט, אני אומר, אם זה בשעת הדחק, אפשר להסתפק בתשעה שסיימו את התפילה, כולל השליח ציבור. כלומר, שיהיו שמונה שיענו, שמונה והשליח ציבור. אם שעת הדחק יותר גדולה, אפילו יותר מזה, אבל בלכתחילה, להמתין שיסיימו עשרה כולל השליח ציבור, אם לא, אם אי אפשר, תשעה כולל השליח ציבור. להקל יותר מזה, רק בפשעת התחה גדולה. כן, שם אין בעיה, שם זה ערבית. אני מדבר רק על שחרית ומנחה, שיש חזרת השץ. בערבית מספיק שישה, שסיימו כדי להגיד קדיש. רק לגבי חזרת השץ, רק שחרית ומנחה. מה? לא, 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 לכתחילה. אם יסיימו שישה, אפשר להגיד קדיש. כן. כן, טוב. אנחנו במורה נבוכים. אנחנו בפרק י"ט. מורה נבוכים פרק י"ט. אין ספק שמושכל ראשון הוא שחייב שימצא באל יתעלה כל טוב וישללו לגביו כל החסרונות. אגב, שלחתי, יש לכם, שלחתי ב... בוואטסאפ של בית מדרש, את ה... כן, יש לכם. פרק י"ט, י"ט, חלק ג' פרק י"ט. אין ספק שמושכל ראשון הוא שחייב שימצא באל יתעלה כל טוב וישאלו לגביו כל החסרונות. וכמעט מושכל ראשון הוא, שאי ידיעת איזשהו דבר, היא חיסרון, ושדבר לא נעלם מידיעתו יתעלה. כלומר, זה אמור להיות דבר טריוויאלי, דבר פשוט ומוסכם על הכל. למה יש כאלה שאומרים שזה לא נכון? למה יש כאלה שאומרים ש... אין לקדוש ברוך הוא ידיעה על הכל, שהקדוש ברוך הוא אינו יודע את הכל, למה יש כאלה שאומרים את זה? בחירה.
לא בגלל זה, לא בגלל זה. כי כבר ראינו, דיברנו על זה, והרמב"ם מדבר על זה במקומות אחרים גם כן, שהידיעה אינה שוללת הבחירה. הכל צפוי והרשות נתונה. לא זאת הבעיה. הבעיה לא הבחירה. הבעיה היא הרע בעולם. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. זאת הבעיה. כי אם אתה רואה מצב כזה של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אז אתה יכול להגיע לאחת, לכאורה, לאחת משתי מסקנות. או שהקדוש ברוך הוא איננו טוב, או שהוא איננו צדיק, לא מתנהג ביושר, או שהוא לא יודע. אחת מהשניים לכאורה. כי אם הוא יודע, איך הוא מאפשר דבר כזה? כן? איך הוא מאפשר דבר כזה? שצדיק ורע לו? למה הוא נותן שכר לצדיק? אז לכן, כנראה הוא לא יודע. זה מה שהביא אותם. למרות אם כן, שהמושכל הראשון הוא שהקדוש ברוך הוא מושלם, וממילא הוא יודע הכל, יש קושי. בגלל הקושי הזה הוא לא יודע. חלק מהדברים הוא לא יודע. אולם, אני אמשיך לקרוא, אולם, מה שעורר חלק מבעלי העיון, כפי שציינתי לך, להעז פנים ולומר שאת זאת הוא יודע ואת זאת אינו יודע, הוא שדימו שמצבי בני האדם כפרטים אינם מסודרים, רוב אותם מצבים אינם טבעיים בלבד, אלא גם נובעים מכך שיש לאדם יכולת לפעול או לא לפעול, ושיקול דעת. אז כמו שאני אמרתי, זה לא שהוא מתכוון פה לומר שעצם העובדה שיש בחירה היא כבר שוללת הידיעה, לא זאת הנקודה, אלא העובדה שיש לו יכולת ושיקול דעת, ואתה רואה שמה שקורה לו, הוא לא מתאים למה שהוא בוחר לעשות, צדיק ורע לו, אני ממשיך הלאה. הנביאים ציינו שהראיות שהבורים מביאים לידיעתו של האלוה, את מעשינו, הן שהם רואים את אנשי הרוע חיים חיי נועם ורווחה, הם מצליחים לחיות חיים טובים, למרות שהם אנשי רוע, ושזה מביא את המעולה לחשוב כי אין תועלת בפנייתו לעשות את הטוב, ובסבל שהוא סובל בשל התנגדותם של האחרים. אדם צריך להילחם באנשי דורו, להילחם איך פותח הרמה את שולחן ערוך, אל יבוש מן המלגים. כן, למה לחיות בצורה כזאת שלועגים עליי וכן הלאה? מה תועלת יוצאת לי מזה שאני פונה לעשות את הטוב? כן, הרי המציאות היא שאנשי רוח חיים חיים נועם ורווחה. ולכן מביא אותם למר, האלוקים לא יודע. הנביא ציין שהוא העמיק לחשוב בדבר עד שיתברר לו שיש לעיין בסופם של דברים, לא בתחילותיהם. עכשיו הרמב״ם יביא מתוך המקרא, כן, פסוקים שעוסקים בקושי הזה, קושי המחשבתי הזה, ובתשובות שנתנו במקרא לזה. אז מתחיל בהתחלה. טוב, לא, יש פה איזה מישהו שמדבר? לא. תסגרו שם את המיקרופון, מי שמדבר שם. אוקיי. אם כן, אז הוא מביא בהתחלה מספר תהילים דבריו של אסף, כן? דבריו של אסף. מה הוא אומר? כך הוא מתאר ושוזר את העניינים האלה כולם ואומר, ואמרו איכה ידע אל, ויש דעה בעליון, הנה אלה הרשעים, ושלווי עולם השיגו חיל, אך ריק זיקיתי לבבי, והרחז בניקיון כפיי, והי נגוע כל היום ותוכחתי לבקרים. בסוף הדברים, והחשבה לדעת, זאת עמלו בעיניי. אז נראה לי פה שיש פה
דברים לא הוגנים. עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם. אך בחלקות השתלמו היפלתם למשועות, איך היו לשמה כרגע, ספו תם ומין בלהות, ככה אומר אסף, אותם עניינים עצמם ציים מלאכי, הוא אומר חזקו על דבריכם אמר השם, ואמרתם במה נדברנו עליך, אמרתם שב עבוד אלוהים, ומבצע כי שמרנו משמרתו, וחילחנו דורנית מפני השם צועות, ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים והימלטו, אז נדברו יראה השם איש אל ראהו, ויקשב השם וישמע, ויקטב ספר סגור לפניו, לפני לפניו, נראה השם לחושבי שמו, והיו לי אמר השם צועות ליום אשר אני עושה סגולה, שחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עבד אלוהים לאשר לא עבדו. אז לא ניכנס פה עכשיו להעמיק בכל אחד מהפסוקים, אבל לא נעשה זה כרגע, רק נראה את הכיוון הכללי שמה יש לנו כאן. יש לנו כאן דברים שמתחילים באסף, מסוימים במלאכי, דענו כל התנך, כן? שכבר העלו את השאלה הזאת, והתשובה שנתנו, אתה אל תראה את התמונה באופן חלקי. כשאתה תראה, תסתכל על הסוף של הדברים, אז תוכל לראות אותם באופן שיתברר לך הצדק, הצדק שיש בהם. כן? זה אם כן הנקודה פה. אתה רואה את הדברים בצורה מוגבלת. גם דוד הבהיר כמה נפוצה הייתה דעה זו בימיו, ועד כמה היא מחייבת שבני אדם יתקפו וישקו זה את זה. הוא התחיל לטעון לביטול דעה זאת. הוא לא יודע שהוא יתעלה יודע את הכל אלה, את כל זאת, והוא אמר, ענה וגר ירוגו ואתם ירצחו, ויאמרו לא יראה, לא יבינו ליעקב, ככה הם אומרים. כן, ואז הוא עונה להם, בינו בוערים בעם, וכסילים אתה תשכילו, הנוטה אוזן לא ישמע, אם יוצר עין, הלא יביט. מה אומר פה דוד המלך? איך הוא מוכיח להם שלא ייתכן לומר שהקדוש ברוך הוא איננו יודע? ואני, הנה אני אבהיר לך, אבהיר לך את משמעות הטיעון הזה, לאחר שיצא לך כיצד עזי הפנים, הראו להבין את דבריהם של אלה הנביאים. כלומר, יש כאלו שלקחו את הדברים האלו של דוד המלך בתהילים, ולמדו מהם משהו שהוא בגדר של כפירה. לפני שנים אמרו לי, אנשים רופאים מהצילי אומתנו, מתוך שהתפלו על דוד, על דברי דוד, דברים אלה, על פי ההיגיון של דבריו, היה מתחייב שבורא הפה יאכל, ובורא הריאה יצעק, וכיוצא בזה בשאר האיברים. כי מה אומר דוד המלך? הנוטה האוזן לא ישמע. כלומר, איך יכול להיות שמי שעשה את האוזן לא שומע? איך יכול להיות שמי שעשה את העין לא מביט? אז נמשיך הלאה. איך יכול להיות שמי שעשה את הפה איננו אוכל? ואיך יכול להיות שמי שעשה את הריאות או את הגרון איננו צועק? ואז מזה באו לייחס תיאורים גשמיים לקדוש ברוך הוא. שוודאי שהוא אוכל, וודאי שהוא צועק, שרי, זה מה שאומר דוד המלך, נכון? הוא אומר, איך לא יכול להיות שמי שנטע את האוזן לא שומע, מי שיצר את העין לא מביט, אז מלך, גם מי שעשה את הפה, זה לא יכול להיות שהוא לא אוכל. ככה הם אמרו. אומר על זה הרמב"ם, ודאי שזה לא נכון. מה? זאת אומרת, איך אתה מבין את מה שאומר דוד המלך? הנוטע אוזן, הלא ישמע. דיינו? אז מה בעצם אומר, מה כשדוד המלך אומר שומע, מה הוא מתכוון? מה הוא מתכוון? כן, אבל, אוקיי, אבל למה זה מתחבר, למה זה חייב להיות בגלל שהוא יצר את האוזן? כלומר, תשים לב, מה שאתה אומר זה נכון, בהרבה מקרים אחרים, שאנחנו עכשיו פרשת שמות, אנחנו שומע את להקטן של בני ישראל. אבל יש פה כמה אני מתייחס, אבל דוד המלך קישר את זה ליצירת האוזן דווקא, זאת אומרת, לא מדבר פה באופן כללי על כך שהוא
יודע מה שקורה איתם ומציל אותם, אלא ישירות ליצירת האוזן. ויש משהו יותר ממוקד שקשור לשמיעה, לא באופן כללי התייחסות. אותו דבר גם לגבי הראייה. אלא יגיד הרמב״ם שהכוונה היא כאן לא לשמיעה במובן האנושי שלנו, אלא ל, לא במובן הטכני, אלא למושג השמיעה. מי שאין לו, מה? דיינו? נכון, ודאי, אתה צודק. רק אמרתי, שם אתה יכול לפרק כמו שאמר אלי, הכוונה היא מטאפורה. הכוונה היא, פה יש משהו יותר ממוקד, כי דוד המלך מקשר את זה ליצירת האוזן. כלומר, יש פה משהו יותר ממוקד דווקא לחוש השמיעה. אבל גם פה אין הכוונה שיש לקדוש ברוך הוא את חוש השמיעה במובן שלנו יש. או שהוא אוכל במובן שאנחנו אוכלים. אלא הכוונה היא הידיעה של המושג. לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא איננו יודע מהי שמיעה אם הוא יצר את האוזן. כי האוזן זה הכלי שמיועד לשמוע. אם הקדוש ברוך הוא לא היה יודע מה זה שמיעה, לא היה יוצר כלי שמשמש לצור שמיעה. אם הקדוש ברוך הוא לא היה יודע מה זה ראייה, לא היה יוצר כלי לא היה יכול ליצור כלי שמשמש לראייה. עין. אז זה הכוונה של דוד המלך. לא רק במובן הזה שאתה אמרת אלי, באופן כללי, שכמו פרשת השבוע, שהקדוש ברוך הוא יודע מה שקורה בעם ישראל ומציל אותם, יותר מוקד, אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא ודאי שהוא יודע מה זה מושג שמיעה, מה זה מושג ראייה. זה לא אומר שהוא עצמו יש לו אוזן ושומע כמו כל אדם, כן? ודאי שלא כך. נקרא את זה בפנים. התבונן איפה אתה מעיין בספרי זה. כמה רחוקים היו מלהבין נכונה את הטיעון הזה. ושמע את משמעותו. ברור באשר לכל מי שעושה איזשהו כלי, שלולא היה לו המושג של המעשה, הנעשה באותו כלי לא היה יכול ליצור לו כלי. דוגמה לדבר, שהוא יתפס את הנפח, את עניין החייתות, לא היה יוצר את המחת בתבנית זאת אשר רק בת תשלם החייתות. מה רוצה לומר? הנפח הוא לא חיית. מה זה נפח? הנפח זה מי, מה זה נפח? עושה כלים. עושה כלים ממתכת. יפה. הנפח הוא לא חיית, אבל כדי ליצור מחת, הוא צריך להבין את מקצוע החייתות. כי אז הוא יודע איך ליצור את המחת. מה צריך שיהיה במחת? צריך שיהיה בחור למטה, למעלה, צריך שיהיה בחוד בצד השני. מה? או מסוים, הוא צריך לדעת את זה. צריך להכיר את המקצוע. זה לא אומר שהוא חיית. אז זה הכוונה. היוצר אוזן לא ישמע. מי שיצר את האוזן, בדרך שהוא מכיר את מושג השמיעה. אוקיי? וכן שאר הכלים. ומכיוון שיש מן הפילוסופי, מי שטוען שאין האל משיג פרטים אלה, מכיוון שהם מושגים בחושים, כלומר השמיעה, הראייה זה חושים, והוא יתעלה אינו משיג בחושים, אלא השגה שכלית, טען נגדם, מה? כן? יפה, זה בדיוק מה שאמרו, יפה, זה בדיוק מה שהביא הרמב״ם, שאמרו אלו שהתפלו על דברי דוד. אמרו, הנה, דוד המלך עושה פה הגשמה. הם דיברו לא על יד, הם דיברו על אכילה. מי שיצר את הפה, איננו אוכל? אם אתה אומר שמי שיצר את האוזן, ודאי שהוא שומע, אז תגיד שמי שיצר את הפה, ודאי שהוא אוכל, על פי אותה הקבלה. ומי שיצר את היד, גם יש לו יד, בבקשה. אז התשובה לזה, שאנחנו לא מדברים כאן על זה שיש לו את האיבר הזה, או שיש לו את החוש הזה, כמו שלנו, חושים הגשמיים, אלא שיש פה ידיעה של המושג. אולי יכולות? מה? יכולות? לקדוש ברוך הוא יש את היכולות של הדברים האלה. נכון, נכון, אבל היכולת השמיעה הזאת היא לא שמיעה במובן הגשמי שאנחנו מכירים. נכון. טוב, אבל פה נקודה יותר, כי הפרק עושה כאן בידיעה. ההתמקדות של הרמב"ם כאן היא יותר בעניין הידיעה, שהוא
כן, יודע, משיג את, ה, את, ה, את המושג הזה. כן. אז אני ממשיך לקרוא. טען נגדם דוד, המלך, שהוא חבר המזמור, על סמך מציאות החושים, ואמר, האם אתה חושב שאילו הייתה השגת העין נסתרת ממנו, הוא לא ידע אותה. כלומר, לא היה יודע, לא היה מבין, מה זה ראייה. האם ייתכן, כיצד הביא לידי מציאות את הכלי המוכן להשגת הראייה? האם לידך היה קורה במקרה, שתיווצר איזושהי לחות צלולה, ומבעד לה לחות אחרת? גם כן, ככה הרבה משם את ערת מבנה העין, כמו שידע כרופא. ומבעד לה שכבה שבמקרה נקב בה נקב, ומול אותו נקב באה שכבה צלולה שמוצקה, ובכלל אחיות העין, שכבותיה ועצביה, אשר כולם משוכללים באותו שכלול ידוע, וכולם מכוונים לתכלית של אותו מעשה, כלומר ראייה, האם בר דעת יעלה על דעתו שזה קרה כפי שהזדמן במקרה? לא, אלא הוא בהכרח בכוונת הטבע, כפי שהבהיר כל רופא וכל פילוסוף. אז ברור שהקדוש ברוך הוא יודע, מכיר מה זה מושג הראייה, ויצא בכוונה, דבר שמתאים לזה. אבל הטבע אינו בעל שכל והנהגה, לזה מסכימים כל הפילוסופים. לא יכול שדבר ייווצר בצורה טבעית, כלומר מקרית, דברים כאלה משוכללים. אלא הנהגה זאת, המשולה למלכת האומן, נובעת לדעת הפילוסופים מהקור שכלי. גם הפילוסופים שאומרים שהעולם קדמון, אומרים שיש אלוקים. רק הוא קדמון וגם העולם קדמון, אבל זה ודאי דבר שהוא חוכמה כל כך גדולה, ודאי שנובעת ממנו. ואם אין אותו שכל משיג עניין זה, ולא יודע אותו, כיצד איפה הביא לידי מציאות, או נבע ממנו. לפי אותה דעה, טבע מכוון לאותה מטרה בלתי ידועה לו. אם הוא לא ידע מה זה ראייה, לא יכול היה להביא לפועל, להוציא לפועל, איבר שמשמש לראייה. וכן הלאה לגבי דברים נוספים. ובאמת קרא להם בוערים וכסילים, כך אומר דוד המלך, לאותם אלה שאומרים שהקדוש ברוך הוא לא יודע ולא שומע. אחרי כן התחיל מבהיר שזה ליקוי בהשגתנו. אז קודם כל, יש פה שני שלבים. דבר ראשון הוא אומר דוד המלך, לא ייתכן לומר שהקדוש ברוך הוא לא יודע. לא ייתכן לומר שהוא לא רואה, לא ייתכן לומר שהוא לא שומע, כי הוא יצר את האיברים שמשמשים לזה. יש לנו פה קושייה. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. איך יכול להיות שאנשים שהם אנשי רוע, חיים חיי נועם ורווחה? איך מסתדרים עם זה? אז ממשיך דוד המלך ואומר כך. אחרי כן התחיל מבהיר שזה ליקוי בהשגתנו, ושהאל התגדל והתרומם. הוא שנתן לנו את השכל, הזה אשר בו אנו משיגים. מפאת אי יכולתנו להשיג את אמיתתו התעלה, נוצרו לנו הטעויות, כי אנחנו לא יכולים להבין עד הסוף את כוונתו, את שכלו, ולכן אנחנו מגיעים להבנה מוטעת, לטעויות הגדולות האלה. הוא התעלה יודע את ליקוינו זה, ושאין לשעות אל עזות הפנים, שאותה חשיבתנו הליקויה מחייבת. הוא אמר, המלמד אדם דעת, השם יודע מחשבות אדם כי הם העוול. זאת אומרת, המחשבה שלך היא הטעות. כלומר, אתה חושב שאתה יכול להסיק את הנהגת השם, ואז עכשיו, אם זה לא מתאים למה שאתה חושב שצריך להיות, אז מלא, אתה עכשיו מגיע למסקנה שהוא לא יודע. זה השלבים שהולכים פה. אתה אומר, ודאי שחייב להיות בצורה מסוימת. הצדק מחייב שיהיה משהו מסוים. הצדק, לא יכול, הצדק שולל אפשרות אחרת. אני רואה בעולם שהעולם מתנהל בצורה אחרת, אז מה המסקנה שאני אגיע? או שהקדוש ברוך הוא איננו צודק, או שהוא לא יודע. אז להגיד שהוא לא צודק, אני לא מסוגל להגיד דבר כזה, אז אני אגיד שהוא לא יודע. אבל מה זה נובע כל הטעות הזאת? זה נובע מכך שמראש אני חשבתי שאני הייתי בטוח שאני מבין מה צריך להיות, מה נכון, מה צודק. ומזה נובעת אותה, כן, אותה עזות פנים, כן, שאומרת שהקדוש ברוך הוא איננו יודע. אז מכן, מה ראינו? ראינו קודם כל, נקודת המוצא היא שהאל אין לו חסרונות. אם אין לו חסרונות, אז ודאי שיש לו ידיעה של הכל. יתרה מזאת, עצם העובדה שהוא יצר את האיברים שמשמשים לראייה ולשמיעה וכן הלאה, זה אומר שיש לו את הידיעה, כי אחרת לא יכול ליצור את האיברים הללו.
יש לי קושיות על, על מצבים כאלו של צדיק ורע לו, זה נובע מכך שאתה לא מבין עד הסוף את הנהגת השם. אם היית מבין עד הסוף את הנהגת השם, היית יודע שהכל צדק. יש דברים שכותב הרב קוק, ודברים דומים אומר גם החזון איש. כן? לגבי השאלה, מה זה נקרא ביטחון? כן? אנחנו אומרים, ואני בחסדך פתחתי, יגיע ליבי משועתך. מה הכוונה, ואני בחסדך פתחתי? מה הכוונה פתחתי בחסדך? האם הכוונה שאני בטוח שהקדוש ברוך הוא יעשה מה שאני רוצה שיעשה? האם זה הכוונה שאני בחסדך פתחתי? לא. אז מה כן הכוונה? במה אני בוטח? אומר כך, היסוד הביטחון המעלה את האדם לתכונת קדושה עליונה, רוממות נפש וגדולת קודש, הוא לא אותו הציור, שאדם יצייר בעצמו שהוא בטוח שמה שהוא דורש ומבקש וחושב שהוא דרוש לו ימלא השם. זה לא ביטחון. אני בטוח שאני צריך משהו. אני בטוח שאני צריך את זה. זה דרוש לי. אז יש לי ביטחון בקדוש ברוך הוא שוודאי ייתן לי את זה. זה לא ביטחון. למה זה לא ביטחון? כי אפשר שמה שהוא חושב שהוא הטוב, הוא ההפך מהאמת. אתה חושב שזה דבר שאתה צריך אותו, בעצם זה הפוך, אתה לא צריך את זה. אתה חושב שזה טוב, זה לא טוב. אלא שהוא, אז מה זה הביטחון? אלא שהוא בטוח בחסד עליון שברא את העולם ובנה אותו וכוננו, הוא משגיח עליו ברוב חסד, ועל כן אין מקום לשום דאגה, לשום עצמון רוח, כי לא יודעים אנו שחסד אל נטוי על כל יצוריו, והננו נכנסים תחת כנפיו, תחת כנפי חסדו בכל רגע. זה הביטחון. הביטחון הוא שאנחנו נמצאים כל הזמן תחת כנפי חסדו של הקדוש ברוך הוא. זה הביטחון. איך אפשר להסביר, הרב, איך אפשר להסביר את זה שאנשים כן. חולים ואנשים זהו? זה, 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 זה טוב? מה אדם חושב שהוא חולה? שהקדוש ברוך הוא עושה את זה כי זה טוב לאדם? לא יכול לתפוס את זה. תראה, השאלה שלך מאוד מאוד מובנת. זוהי השאלה שבה הרמב"ם עכשיו מתמודד בכל הפרק הזה. זו השאלה ששאלו הפילוסופים, שמזה הם הגיעו למסקנה, אם ניקח את הדוגמה שלך, הגיעו למסקנה שהקדוש ברוך הוא איננו יודע שהאדם הזה חולה. כי אם היה יודע שהאדם הזה חולה, ודאי שהיה מבריא אותו. לא היה משאיר אותו ככה במצב הזה. אז כנראה לא יודע שהוא חולה. זו המסקנה שהם הגיעו אליה. זה לא אמרתי. לא, אבל זה הדבר המתבקש, כי המציאות שאתה תיארת עכשיו, שבעצם אתה לא נותן פתח לחשוב אפשרות שלישית, שאולי באמת זה הטוב, אלא לא יכול להיות שזה הטוב. אז מה כן? אז איך אנחנו יכולים, כאנשים מאמינים, איך אנחנו יכולים להתמודד עם זה? אחד מהשניים. או שהקדוש ברוך הוא חלילה, הוא מתאכזר אלינו, ולכן הוא עשה את הבן אדם הזה חולה, אפילו שהוא צדיק גדול, או שהקדוש ברוך הוא חלילה לא יודע מה שקורה. והוא לא יודע שיש פה חולה. מה היה יודע? היה ודאי מציל אותו. אומר הרמב"ם, שני הדברים האלו הם טעויות. יש אפשרות שלישית. אפשרות השלישית היא שאנחנו לא מבינים. ההבנה שלנו היא הבנה מצומצמת. ההשגה שלנו היא קטנה. מה? יכול להיות שזה עונש? יכול להיות שאינני יודע מה זה, יכול להיות הרבה דברים, אנחנו לא מבינים. תראה, אתה יכול להגיד שזה עונש, ועדיין תשאל, אבל אדם הזה, אני רואה איך הוא התנהג כל החיים שלו, הוא היה צדיק הדור. למה הוא מקבל כזה עונש חמור, והנה בן אדם אחד, איזה רוצח, שהוא יכול להיות, יפה, יכול להיות הרבה דברים. יכול להיות, מדדקים צדיקים. ילד בגיל 4-5, שלא עושה שום...
זה באמת קשה להבין את זה. נכון, קשה להבין, זה התשובה. קשה להבין, זה התשובה. קשה להבין, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להבין. זהו. זה בדיוק התשובה, זוהי בדיוק התשובה. אז מה זה ביטחון? אז מה זה ביטחון? הביטחון הוא, זה הביטחון. אני בחסדך בטחתי, זאת אומרת, אני בטוח שלמרות שאני לא מבין, אני נמצא כל הזמן תחת כנפי חסדו של הקדוש ברוך. לא מבין איך זה, לא מבין איפה יש פה חסד, לא מבין איך זה, איך ייתכן דבר כזה, לא מבין, באמת ההשגה שלי קטנה, לא מבין. אבל אני בטוח שאני נמצא תחת כנפי חסדו של הקדוש ברוך. אגב, יש פה, אני מיד אשמע אותך מימון, יש פה המשך לדבריך, אמנון, זה לא אומר שאני עכשיו יכול להיות עכשיו שמח וטוב לב. הרי לא ככה, אדם שחס וחלילה, לא עלינו, לא על אף אחד, שיש לו חולה כזה, הוא במצב רוח ירוד, הוא לא שמח ועליז. אז מה אומר הכתוב? ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. מתי יגל ליבי? בישועתך. דהיינו, ממשיך הרב ואומר, אבל כאשר מתגלה לנו איזו ישועה המורגשת לנו, אז התכונה הליבית, הלב, השקויה מטל הביטחון הכללי, היא יוצאת אל הפועל, והשמחה בהיגלותה במדרגת גילה, היא תבוא אז להופיע את האור הכמוס של הביטחון התדירי. כלומר, אין פה התעלמות לרגשות של האדם. ואדם שנמצא, שמתמודד עם כזאת מחלה, הוא לא יכול להיות שמח. הוא לא יכול להיות שמח, הוא יעשה שקר בעצמו. וגם מי שיגיד לו תהיה שמח, זה גם, זה אדם שמנותק מהמציאות. הוא יכול להיות בביטחון, במצב של ביטחון. להיות בטוח שהקדוש ברוך הוא מגן עליו, שהוא נמצא תחת כנפי חסדו של הקדוש ברוך הוא. מתי יכול להגיע לגדר של גילת לב, דהיינו שמחה שהיא גלויה, כאשר הוא נתקל בישועה. דהיינו, כאשר הוא גם רואה עכשיו את החסד. כאשר הוא רואה את החסד. אז זה מה שאומר הכתוב. ואני בחסדך בטחתי, גם כאשר אני לא רואה את החסד. בטחתי. יגל ליבי בישועתך, כשאני רואה עכשיו את הישועה. בינתיים אני במצב של ביטחון, בלי גילת לב. ליבי לא, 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 לא עם גילה. לא יכול מצב של גילה כשיש פה חולה. אבל ביטחון יכול, ביטחון יכול להיות. כן? לא, כשאנחנו מדברים על חסד שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מדברים גם על עניין של שכר ועונש, זה גם חלק מהעניין. ברור. לא, זה לא נכון, לא, ממש לא. ממש לא. כשאנחנו מדברים על זה שאנחנו נמצאים תחת כנפי חסדו של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו. והחסד של הקדוש ברוך הוא זה לא חסד חינם. כלומר, זה גם, זה עניין של שכר ועונש גם כן. ברור לגמרי. אנחנו רק דיברנו על כך, על מצב כשבו, הזכיר אמנון, אני היה תינוק קטן. לא עלינו, לא עליכם, חולה. אז מה תגיד בשכר ועונש? קשה להגיד לדבר בשכר ועונש. מצב כזה. אז זאת אומרת, הביטחון שנמצא את האחר הזו של הקדוש ברוך הוא, זה לא, במילה אחרות, הדבר שאנחנו כן יכולים לדעת עליו, זה המצוות. זה מותר עלינו, זה אנחנו יכולים לדעת. להגיד שאני עכשיו בטוח, כן? שאני עכשיו אפתח עסק, והעסק הזה עכשיו ירוויח, אני בטוח, אני שמח על הקדוש ברוך הוא, שהעסק שפתחתי עכשיו תוך שנה, יעשה רווחים גדולים. מי אמר לך? מי אמר לך? איך אתה בטוח? זה לא מידת הביטחון, לא נכון. זה לא מידת הביטחון, לא. לא. זה לא מידת הביטחון שאתה בטוח שהעסק הזה ירוויח. לא. מה שיהיה, אתה בטוח. כי אתה, זה לא מידת ביטחון. מי אמר לך שהעסק הזה הוא דבר טוב? מי אמר לך שהרווח שתרוויח הוא יעשה לך טוב? אתה לא יודע מה טוב, מה לא טוב.
מידת הביטחון, מידת הביטחון היא ההכרה בכך שאתה עכשיו, שהקדוש ברוך הוא דואג לך לכל מה שדרוש לך, לכל מה שטוב לך. לא שהוא יקיים מה שאתה רוצה. כי מי אמר שמה שאתה רוצה ומה שאתה חושב שהוא טוב, הוא באמת טוב. ככה התחיל הרב. כן? מידת הביטחון איננה שאדם בטוח שמה שהוא דורש ומבקש באמת יתקיים. כי אפשר שמה שאתה חושב שהוא טוב הוא לא טוב. מי אמר לך שטוב שהעסק הזה יצליח? אולי עדיף שאתה תסגור אותו ותפתח משהו אחר אחר כך, שזה יותר יהיה טוב. מי אמר לך? אתה לא יודע. אז מידת הביטחון, שאנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותך בחסד, בטוב, אתה נמצא תחת כנפי חסדו בכל רגע, זה מידת הביטחון. אותו דבר אומר החזון איש. החזון איש קצת בכיוון אחר. במידת הביטחון, אתה בטוח שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה, אם ירצה. אבל אתה לא יכול בטוח שהוא באמת ירצה לעשות את זה, כי אולי, זה כבר אני מוסיף, כי אולי זה לא טוב לך. זה אותה טעות שבמידת הביטחון בפתיחת העסק, היא אותה טעות גם כאן. שאתה בטוח שאתה מבין מה נכון, ומה צודק, ומה טוב, וכשאתה רואה שהדברים לא הולכים פה שאתה חשבת, אז תגיע למסקנה שהקדוש ברוך הוא לא יודע. וזה לא המסקנה הנכונה, המסקנה הנכונה היא שמה שאתה חשבת הוא מוטעה. קבל את התוצאה. לרעה. בדיוק ככה, נכון? אתה לא יכול לדעת. אז מה כן אפשר לדעת? אפשר לדעת שקיום המצוות הוא דבר טוב. זה כן אפשר לדעת. כי זה הקדוש ברוך הוא אמר לנו, תעשו. זה כן אפשר לדעת. שקיום מצוות זה דבר טוב. הליכה בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, זה דבר טוב. זה התורה צוותה. זה אנחנו יודעים. מעבר לכך, אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, אבל לא בוטחים שמה שאנחנו רוצים בהכרח יתקיים. אגב, יש כאלה שאומרים, זה מה שאנחנו מברכים, הקדוש ברוך הוא מאחלים שימלא כל משאלות ליבנו לטובה. כי לא כל משאלות ליבנו באמת טובה בהכרח. אז לכן יכול שיצא הפוך מה שרצינו. אבל זה דווקא לטובה. חיים טובים. זה קצת מסיבה אחרת. כי החז"ל אומרים שכשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, יבקש כמו אני בפתח. לא יתחיל לבקש עכשיו את הכל. אני לא יתחיל לבוא, תן לי בבקשה וילה. בוא, תן לי כמה שקלים. אחר כך יבקש אולי עוד קצת. לא מבקשים ישר את הכל. אז קודם כל תבקש חיים. אחר כך תבקש חיים טובים. יש, זה גם הבדל בנוסח אשכנזי זה ספרד, ויעלה ויבוא. ויעלה ויבוא. כן, מה מבקשים שם? כן, זוכרנו בו לטובה, ופקדנו בו לחיים. אשכנז, פקדנו בו לחיים. צריך ספרד לחיים טובים. אם אני מבקש את הכל כבר, יד פתוחה תבקש את הכל. אבל אשכנז אומר לא. זה יותר תלוי בדבר הזה. טוב, על כל פנים, זה אם כן הפרק, וזה מה שמסיים פה הרם, אנחנו נקרא את הסוף פה ונסיים. כל מטרתי בפרק הזה להבהיר שזה עיון קדום מאוד. כלומר, השאלות האלו הם לא שאלות שהתחילו בפילוסופיה, זה התחילו כבר מאסף, דוד המלך, עד מלאכי, אחרון הנביאים. כוונתי למה שעלה בדעת הבורים, שאין אלו המשיג, מפני שמצביהם האפשריים בטבעם של בני אדם, כפרטים אינם מסודרים. הוא אמר, ויחפאו בני ישראל דברים אשר לא על כן, אשר לא כן על השם. ויש במדרש מה אמרו, אמרו, העמוד הזה אינו רואה ואינו שומע ואינו מדבר. וזאת המתכוונים לדמיונם שהאל אינו משיג את המצבים האלה. ואין מגיע מנו צו ולא איסור אל הנביאים. והטעם, והראיה לכל זה ביניהם, שמצביהם של בני אדם כפרטים אינם מתנהלים בהתאם למה שסובר כל פרט מאיתנו, שככה הוא שיהיה. זה מה שמביא אותם, אתה חושב שכך צריך להיות, ואתה רואה שזה אחרת, סימן שהוא לא יודע. וכאשר ראו שאין הדברים כפו שהם רוצים, אמרו, אין השם רואה אותנו. צפניה אמר על הללו, האומרים בליבם לא יטיב השם ולא ידע ולא ירע. כן? אלא מה הטעות? הטעות היא שהם חושבים שמה שראוי שיהיה, זה באמת ראוי שיהיה. כן? אבל זה לא נכון.
לא מה שאתה חושב שראוי שיהיה, הוא מת ראוי שיהיה מבחינת הקדוש ברוך הוא. טוב, נעצור כאן. שקוע גדול לאיתן, היום שיעור שני השבוע כבר, אבל זה במקום שבוע הבא הבנתי.